מסכת ברכות דף ד' בדף ג' הקשינו איך דוד המלך ידע מתי זמן חצות המדויק ואילו משה רבנו לא ידע וישבנו על זה על הכינור שהיה תלוי מעל מיטתו של דוד. אצלנו בשורה השמינית הגמרא מביאה עוד תירוץ הרבי זירא אמר ששניהם גם דוד המלך גם משה רבנו ידעו את זמן חצות אלא שדוד נצרך לכינור כדי לקום, ומשה רבנו אמנם ידע את הזמן המדויק של חצות, אבל מה שהוא אמר למצרים, כחצות, זה כדי שלא יטעו אצטגניני פרעה בשעה המדויקת, ויאמרו שמשה הוא בדי, וכמו שאמר מר, למד לשונך לומר תמיד, איני יודע שמא תיכשל בדיבורך, ועל ידי כך יזלזלו בך. או לאו דווקא בך, אלא בדבריך יזלזלו. הרוואה שהיא תראה שמשה בי"ד ניסן אמר כחצות כי אז הוא דיבר עם המצרים הוא אמר להם מחר כחצות הרי כל יום חצות משתנה במעט לכן אמר להם זה לא יהיה בדיוק כמו היום אבל זה יהיה בשעת חצות המדויקת של מחר אז נצא ממצרים דורשת את הגמרא שכתוב בתהילים לדוד שמרה נפשי כי חסיד אני ונחלקו בביאור הפסוק נחלקו לוי ורבי צחוק אחד מהם פירש שאמר דוד לא חסיד אני, שכל המלכים קמים בשעה השלישית שביום, ואני כבר בחצות הלילה קם. השני פירש כך, לא חסיד אני, כך אומר דוד המלך, שכל מלכי העולם יושבים יחד ונהנים בתאוותיהם, ואני יושב ודן ומתאר אישה לבעלה, ואיני בוש כשאני מתייעץ עם רבי ששמו מפיבושת. אמר רבי יהושע, שאין שמו של מפיבושת, כך מפיבושת, אלא שמו איש בושת, ומה שקראו לו מפיבושת זה על שבייש את פני דוד בהלכה. ולפיכך זכה דוד ויצא ממנו כלאב, שאמר ביוחנן שלא כלאב שמו אלא דניאל שמו, אבל קראו לו כלאב על שהחלים את מפי בושת בהלכה. ועל זה אמר שלמה, בני, אם חכם לבך ישמח ליבי גם אני. שואלת הגמרא, איך דוד קרא לעצמו חסיד, הרי כתוב, לולי האמנתי, דהיינו משמע שכבר היה טרוד מלירא את השם. אז מה אתה קורא לעצמך חסיד? אלא, אמר רבי יוסי, שנקוד על המילה לולי. שאמר דוד, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים בעתיד לבוא, אבל איני יודע אם אני אקבל שכר, כי אולי החטא יגרום שלא אקבל. וכמו שדרש רבי עידי על יעקב אבינו שף שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו שישמור עליו, בכל זאת הוא חשש שמא יגרום החטא. וכך למדו ברייתא, שכשבא עזרה עם עם ישראל לארץ ישראל, לא היו להם ניסים כמו שכשבא יהושע עם עם ישראל לארץ. הסיבה היא כיוון שגרם החטא. בתחתית דימות א' שתי שורות מלמטה ציטוט מהמשנה, והחכמים אומרים עד חצות, שזמן קריאת שמע של ערבית הוא עד חצות. הגמרא מקשה חכמים, כמו מי הם סוברים? הרי אם כרבי אליעזר, שאומרו כרבי אליעזר, שאמרת שזה עד השמורה הראשונה. אם כרבן גמליאל, שאמרו כרבן גמליאל, מאיפה הגיעה הסברה של חצות? מיישבת הגמרא שחכמים באמת סברו כרבן גמליאל, שהזמן הוא עד עלות השחר. אבל חכמים עשו סייג ואמרו עד חצות, כדי להרחיק את האדם מהעבירה. וכך ידעו בברייתא שעשו סייג כדי שלא יבוא אדם בערב ויאמר אוכל קצת ואשן קצת ורק אחר כך יתפלל אלא קודם כל יתפלל ערבית ומי שעובר על דברי חכמים חייב מיתה והגמרא מסבירה שדווקא כאן בעניין הזה של לא ללכת לישון לפני ערבית דווקא כאן נאמרה אמרת מיתה על דברי חכמים ומה הסיבה? או כי יש אונס שינה, מה לעשות, זה חזק מהאדם, הוא מתעייף, הוא יאבד את המניין, או לפחות את הזמן תפילה. או להשמיע שתפילת ערבית היא חובה. אמר מר, ראינו שקורא קריאת שמע ומתפלל, וזה מסיע לרבי יוחנן שאמר, אי זהו בן העולם הבא, זה מי שסומך את גאולה, את קריאת שמע, לתפילה בערבית. ואילו רבי שלא בן לויס אומר, שבערבית, קודם, שמונה עשרה, ורק אחר כך, שמע. ונחלקו בפסוק ומסברה. הסברה היא של רבי יוחנן, הגאולה הייתה גם ביום וגם בלילה, לכן צריך לסמוך גאולה לתפילה גם ביום וגם בלילה, בשחרית ובערבית. אבל רבי שמעון לוי, הגאולה של עם ישראל הייתה רק ביום. לכן ביום צריך לסמוך גאולה לתפילה ולא בלילה. וגם, כמו שאמרנו, נחלקו בפסוק, שכתוב, ובשוחבך ובקומך, ורבי יוחנן מקיש שכיבה לקימה. שכמו בקימה קריאת שמע ואחרי התפילה, כך בשכיבה בערבית קודם קריאת שמע ואחר כך תפילה. ורבי יהושע בן לוי למד, הקש כמו בקימה קריאת שמע סמוך למיטה, כך בשכיבה קריאת שמע סמוך למיטה, ולא הקיש בין התפילה של הבוקר לתפילה של הערב. מקשה מר בן רבינה, במשנה כתוב בערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה. כלומר, בערבית לפני ואחרי קריאת שמע יש, יש, ישנם שתי ברכות. ואם כן, כבר ממילא אין כאן שמיכת שמע לתפילה. כי אחרי קריאת שמע אנחנו אומרים שיש ברכה לפני שמונה עשרה. אז מה זה שמיכת גאולה לתפילה בערבית? אלא אומרת הגמרא שלאחר שתקנו ברכת השכיבנו, הרי זו כאילו גאולה ארוכה. או כמו שאמר ביוחנן, שצריך לומר השם שפתי תפתח לפני תפילת שמונה עשרה. וזה לא נחשב להפסקה בין גאולה לתפילה, אלא כמו גאולה ארוכה. אומר רבי אלעזר בשם רבינה, שמי שאומר שלוש פעמים אשר שווה ביתך בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כי יש בזה גם את סדר האלף בית, וגם את הפסוק פותח את ידיך. ומה הסיבה שבאשר שווה ביתך לא נאמר פסוק באות נון? אמר רבי יוחנן כי היה צריך לומר את הפסוק נפלה לא תוסיף קום. ולכן דוד המלך לא רצה להזכיר את הפסוק הזה. במערוב בבית ישראל קראו את הפסוק נפלה לא תוסיף. קום בתולת ישראל. כלומר, כן קראו את הפסוק הזה בתוך אשר ישוי ביתך. ומכל מקום אמר רב נחמן, שאפילו אחי, למרות שדוד המלך השמיט את הפסוק של האות נ', שמח דוד ברוח קודשו בפסוק הבא, באות ס', סומך השם לכל הנופלים. אמר רבי אלעזר ברבינה, גדול הנאמר במיכאל יותר מגבריאל, שאצל מיכאל כתוב שרף. ובגבריאל כתוב איש, והסביר רבי יוחנן שמיכאל פורח באוויר בפריחה אחת, וגבריאל בשתי פריחות. אליהו פורח בארבע פריחות, ומלאך המוות פורח בשמונה פריחות באוויר. ובשעת מגריפה, גם מלאך המוות פורח בפריחה אחת. אמר רבי יהושע בן לוי, אף על פי שאדם קרא קריאת שמע בבית הכנסת, מצווה לחזור קריאת שמע בביתו על מיטתו. רבי יוסי למד בפסוק שכתוב אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע לומר קריאת שמע לפני התפילה. הסביר רב נחמן שתלמיד חכם לא צריך לחזור קריאת שמע במיטה מספיק עצם האזכרה בתפילת ערבית ועוד הלימוד שלו. ומכל מקום אומר אביי שגם תלמיד חכם צריך לומר לפחות פסוק אחד של רחמים לפני השינה שלו כגון הפסוק פדית אותי השם אל אמת. עד כאן מסכת ברכות, דף ד'. המעוניינים להקדיש את השיעור מתבקשים להתקשר ולהשאיר הודעה ב-058-50759